היי לכולם, בואו נתחיל מלהסביר רגע מה הבעיה. במקרים מאוד מסוימים, כאשר מבצעים שינוי גורף של פגישה חוזרת, כמו עצירה של החזרה או שינוי של הפגישה מכאן והלאה, הדבר יכול לגרום להיווצרות של כפילות של פגישות או פגישות מיותרות. מה שבעצם קורה הוא שלפעמים השינוי הגורף שאנחנו עושים גורם למחיקה של פגישות. לפעמים הפגישות שנשנה מכילות מידע, ואז קליניקה חכמה פשוט מעתקת אותן מהפגישה החוזרת, והופכת אותן לפגישות בודדות, על מנת להימנע ממחיקה ועיבוד המידע. בואו נסביר מתי זה קורה. על מנת שבכלל תיווצר הבעיה, צריכים להתקיים 3 תנאים. הראשון מביניהם הוא פגישה חוזרת. התנאי השני הוא שינוי גורף של הפגישה החוזרת, כגון עצירה של הפגישה החוזרת, או שינוי מכאן והלאה. התנאי השלישי הוא מידע נלווה לפגישות המתרחשות לאחר התאריך עבורו חל השינוי. מידע נלווה יכול להיות תיעוד, מסמך או תשלום. בואו נראה דוגמה. יש לנו פגישה חוזרת של מיני מאוס, ועל הפגישה הספציפית ב-24 באוקטובר יש מידע נוסף. כאשר ניכנס לפגישה ונעבור לאורך המלא, ניתן לראות שכרגע מופיע תוכן תחת לשונית סיכום הפגישה. עכשיו אנחנו נעשה שינוי גורף ב-10 באוקטובר, שקודם לפגישה עם המידע. שינוי גורף יכול להיות למשל עצירה של הפגישה. בואו נראה רגע איך זה מתבצע. נפתח את הפגישה שכבר לא רלוונטית עבורנו, נלחץ על כפתור הפח, ואז נבחר בהפגישה הזו והפגישות הבאות. אני כרגע אמשיך בהדגמה הבאה ולא אעצור את הפגישות. דוגמה אחרת לשינוי גורף היא שינוי של אחת מהפגישות ובחירה שהשינוי יחול מכאן והלאה. בואו נעשה את זה. נפתח את הפגישה הראשונה שנרצה לשנות. נשנה לדוגמה את סוג המפגש למקוון בצבע בורדו, נשמור, ונבחר שהשינוי יהיה עבור הפגישה הזו והפגישות הבאות. עכשיו אפשר לראות שסוג הפגישה של הפגישה החוזרת השתנה לפי הצבע הבורדו, ויש לנו פגישה עודפת ב-24 באוקטובר בכחול. אז מה קרה כאן בעצם? במקרה של שינוי מכאן והלאה, מה שקורה בפועל הוא שהפגישה הקודמת נעצרת, ממש כמו בדוגמה הקודמת עם העצירה. אם ניכנס אליה רגע, אנחנו רואים שעכשיו היא מוגדרת עד 10 באוקטובר. רק שהפעם נוצרת פגישה חדשה עם השינוי המבוקש. אם ניכנס אליה, נגיד לפגישה ב-24 באוקטובר, נראה שהיא חלק מחזרה חדשה. במצב כזה, כל מידע ספציפי שיש על פגישות שמתרחשות לאחר תאריך השינוי אמור להימחק, לפי התנהלות סטנדרטית תקנית של יומנים. על מנת להימנע מאובדן מידע, קליניקה חכמה מנתקת את הפגישות הללו מהפגישה החוזרת, והופכת אותן לפגישות בודדות. אם ניכנס נגיד לפגישה הבודדת ששרדה, נראה שאין לה חזרה ושהיא עצמאית. הדבר רלוונטי גם עבור מי שמחובר ליומן גוגל ומבצע את השינוי ביומן גוגל עצמו. אז מה אפשר לעשות? מחיקה של הפגישה השורדת. אם פגישה ששרדה את המחיקה מיותרת, פשוט תצטרכו להסיר ממנה את המידע על מנת שתוכלו למחוק אותה. כמובן שאם מדובר בתיעוד או במסמך חשובים, תוכלו להעתיק אותם קודם לפגישה אחרת או לכל מקום שתרצו. לצורך העניין, אני אלך לפגישה שאני מעוניינת למחוק, אעבור לאורך המלא, אמחק ממנו את התוכן ואשמור. לאחר מכן אני אכנס שוב לפגישה, אלחץ על אייקון הפח ואמחק אותה. כך נפטרנו מהפגישה המיותרת.